טוב, אנחנו בסייעתא דשמיא, אנחנו כולם כולו בכבודך, ננסה כולם להצביק עליך בעזרת השם. טוב, שער הגאווה. השער הראשון, אומר הרב, מדבר בו על מידת הגאווה. אומתו שנזדמן תחילה לכל השערים. מעניין הביטוי הזה, אומתו שנזדמן, חייצה לו. מפני חיוב האדם להיבדל ממנה, כי היא פתח לרעות רבות, ולא ראינו כזאת לרעה בכל המידות. איזה משפט. לא ראינו כזאת רע בכל המידות. מידת הגאווה, השורש, חג מופיע בספר ראשית חוכמה, זה השורש לכל המידות הרעות. מידת הגאווה. לכן צריך אדם להתחכם ולהניגע על המנהג הראוי ולדחות אותה במקום שאינה ראויה בו. טוב, זה כבר מעניין שמצד אחד הוא אומר שהיא הכי רעה שיש, אבל הוא ישר אומר זה לא שאין לה שום מקום. כן? אולי זה דווקא בגלל זה עוד יותר מבלבל ויותר מסוכן. כי אתה אומר, טוב, את זה כך שים בפח. אז זה יותר פשוט. הוא אומר, אני לא מתעסק. אבל אם כן יש צד בצד חיובי, אז פה צריך הדק היטב להבחין איפה זה החיובי, איפה זה הרע שהכי גרוע. נכון. הגאווה היא המטבע אשר פסל הקדוש ברוך הוא והזהירנו עליה בתורתו. כמו שנאמר, שמר לך, פן תשכח את אדוני אלוהיך שהוציאך מארץ מצרים. איזה מעניין. זאת אומרת שהשורש בעצם של הגאווה זה שכחת הקדוש ברוך הוא. מה? שמה? ורם לבביך ושכחת. נכון, ורם לבביך ושכחת את השם. יפה. ורם לבביך ושכחת את השם. יפה, ופה רואים שהגאווה... זה נאמר הישון אליך. יפה. שם אליך. זה פרסוק דבר. עוד כמה שעות. כן, כן, לא שם כיפה, ישן לך בשכחת השם. כן. הנה, הוא מביא את זה. יפה. אז בואו נראה את הדברים. כמו שמה, ישר לך פן שכח את עיניך אשר יוצאיך מצרים, כי הגאה ישכח יצאו כדכתיב. זה שתי פרקים אחרי, כמו שהופיע פה, וכרחה יוצאיך הרבה יום חזר ולך, ורם לבביך ושכחת את אדוני אלוהיך, ואותה יוכל כוחי ועוצם ידי, עשה לי את החיל הזה. וזכרת את אדוני אלוהיך, כי הוא הנותן לך כוח לעשות חיל. יפה, אז זה מאוד חזק. שבעצם השור של כל הגאווה, זה השכחה של הקדוש ברוך הוא. לשכוח את השם. אז בעצם התיקון הזה יכול להיות שיוויתי אדוני לנגדי תמיד. כשאדם הוא שם את יצרו נגד פניו, אז ממילא הוא לא יבוא להתגאות. כמו שכתוב, וזכרת את אדוני וכיוון אתה מכוח לעשות חיים. כשאתה זוכר את השם, שהכל ממנו ומאיתו, ממילא אתה לא תיפול לגאווה. למה צריך להסתכל עליו? שמה? לא מצד. להסתכל על שפלותו כל כך, היחס שלו לבור העולם, זה ה... כן, לפי אפשר לפסוק את זה. זה מראה את קפלותו. קפל קודש בור. זה עניין... לזכור שהדודות שלך מגיעה מזה שהשם נתן לך את זה. נכון. נכון. שזה לא שלך. זה לא שלך. זה השם נתן לך. לא כתוב. וזכרת שבעצם אתה כלום. לא אתה כלום, לא אין לך כלום, אלא השם נתן לך הכל. זה הכל... יש לך כוח, אבל זה לא שלך. זה לא עצמי לך. ואמרת אם לך כוחים עצמי לך, אתה צריך לומר. כוחים עצמי לך אין לזה. רק לזכור שהשם נתן לך הכל. מה שאתה צריך לשאול על כוכב עצמי, מה שאתה אומר על כוכב עצמי, זה בלי לזכור שאתה מתחת את הכוח. אם אתה זוכר, אז אתה יכול להגיד, אבל המצווה היא לזכור, המצווה היא לא להגיד. רגע, אבל לא צריכים לשכוח כעיקרון, וזה מדובר על הנכסים. על הנכסים. על הנכסים, נכון, על הכסף. כן, לכאורה זה אב בניין. זה בנה אב לכל... לכל הדברים. בהגדה של יום העצמאות, זה נכון, זה נכון, אני כן מגיע את הדחתה, השם לוקח את יום. רגע, אבל תשמע, מה הם גשורים בכסף שיש להם? כי פוחים רוצים יזה זה כי כמות זה כסף. כן, זה אין. תשמע,
מה? אז מה המסר עם הכסף יפה? כן. ובמלך נאמר, כן, קראנו פרשת שופטים, ובמלך נאמר, לבלתי רום לבבו מאחד. נכון, אז תורה מקבילה את המלך, ומצווה אותו שיהיה לו תמיד נגדו ספר תורה, והייתם וקרב כל ימי חייו. עוד פעם, לבלתי רום לבבו מאחד. אז עוד פעם, מה אנחנו רואים? שהשמירה מן הגאווה זה על ידי סחירת הקודש ברוך הוא וקרבו בעתם כל חייו, ואז זה בלתי רום לבבו מאחד. אז זה בעצם היסוד הגדול, יוצא יוצא שבאמת ההתמודדות עם הגאווה היא בעצם תלויה ממש בשור של כל עבודת השם, כמו שבעצם מתחיל השולחן ערוך, סעיף א', הרמה, מביא את הרמב״ם, כן? שביתי אדוני נגדי תמיד, הוא כלל גדול בתורה, ובמעלות הצדיקים הולכים לפני אלוהים. בעצם העבודה הפנימית היא להיות תמיד נוכח פני השם. אתה רוצה לשאול את עצמי? אז אומר פה, מזהיר התורה אפילו במלך, כל שכן בדתות שלא יסתררו זה על זה. מלך יש לו צד אמיתי שצריך להסתרר. ואפילו אחי, התורה אומרת, לא, בלתי רום לבבו מאחד, אל תחשיב את עצמך. מלך, אבל יודעים בכלל לא יודעים מה זה מלך, מה זה? מלך של תורה, זה מלך. זה משהו לא פשוט. ואפילו אחי, הוא מחויב להיות בלב, כן? איך אומר דוד המלך? ועם המעות אשר אמרת, עמה מכבדה. איזה מדרגה. אתה יודע שהוא מלך עם ישראל, ענק שבענקים, והוא עם המעות אשר אמרת, עמה מכבדה. איזה מדהים. באמת, פלא, דוד המלך. כן. הגאווה מתחלקת לשני חלקים. האחד, גאוות האדם בגופו. הנה, פה רבי אליעזר שומע, פה הוא מחלק לנו את העניינים. הגאווה מצלית לשני עניינים. האחד, גאוות האדם בגופו. והחלק השני, גאוות האדם במעלות החוכמה ובמעשה. גאוות האדם בגופו, יש בו שני חלקים, האחד טוב והאחד רע. וזאת היא גאוות האדם בגופו הרע. ושתתגבר הגאווה בלב האדם, אז תמשול על האדם מקודקודו עד כף וייס. מאוד חזק הביטוי הזה, שהגאווה תמשול בו. רואים? לא עלינו, זאת אדם שהוא עבד, הוא לא שולט בעצמו. הוא היה רוצה להגיד דברים אחרים, היה רוצה לעשות דברים אחרים, אבל הוא פשוט נשלט על ידי הגאווה. היא מושלת בו. וואו. אנחנו מתפעלים כל יום, אני אשלט בני יצר. כן. ושתגבר הגאווה בלב האדם, אז תמשול על האדם מקודקודו עד כף רגלו, בראשו ובגרונו, כדי כתיב יען כי גבו בנות ציון ותלכנה נטויות גרון. וידיו רגליו תכתיב אל תבוני רגל גאווה ויד רשעים אל תנידני. זה איזשהו ביטוי כזה שהגאווה מתפשטת בכל רמה חברים ושסה גידים. האדם הוא חלילה עלול להיות עבד ליצר הזה. ועל רגל גאווה נענשה בת רבי חנינה בן תרדיון, שנגזר עליה לשב בקומה של זונות ושמשמור. כי פעם אחת הלכה לפני גדולי רומי ושמעה שאמרו כמה נאה פסיעותיה של ריבה זו, ואז דקדקה יותר. לא יאומן, שיבחו אותה, אז דקדקה יותר בגאווה, ומתוך זה שמשמור. לא פשוט. בעיניים כדכתיב, בעיניים רמות, באוזניים לא ישמע דברי העניים האומללים, כן, זה מה שיגרום לו הגאווה. דברו אליו, לא ישמע. בריח הפור ועמודו של עניים, כשנכנס לבתיהם, הם שרוכים בעיניו. בא בדבריו לדבר על צדיק עתק בגאווה. וגם נחרט בעניין מאכל ומשקה, וגם ניכרת הגאווה בעניין מאכל ומשקה, ומלבושי בגדי גאווה, מלבושי מפריעים. ועל זה עוזרנו בתורת משה שנאמר, ולא תלכו בחוקות הגול.
דכתיב, וחוקותיהם לא תלך. כלומר, ישר לחפה, תנקש אחריהם. הכל בעניין אחד הוא מזהיר, שיהיה ישראל מובדל במלבושיו ובדבריו, ובכל מנהגיו, מן הגויים, וכן אומר, ואבדיל אתכם מן העמים. אז בעצם רואים שהגאווה, ולעומת זאת הענווה, כן? כלומר, צריכה להתבטא בכל הרבדים, בכל כל קומת האדם, הן ברמה חמש עשרה גדה, והן בלבוש, בדיבור, בראייה, בשמיעה, המידה הזאת היא בעצם אופפת את כל האדם כולו, אם לטוב ואם למוטב. בעלי הגאווה מתועבים בעיני השם, שמצלם, שאמר, תועבת אדוני כל גאווה לב, והוא נמסר ביד יצרו, כי אין עזר השם אם הוא אחרי אשר הוא תועבת השם. ואפילו לא נתגאה על שום אדם, לא בדיבור ולא במעשה, אך בליבו לבד הוא מתגאה נקרא תועבה, שאמר, תועבת אדוני כל גאווה לב, אפילו לא גבות אלא בלב נקרא תועבה, השם יצילנו. אמרו רבותינו, כל מי שיש בו גסות הרוח, כאילו עובד עבודת כוכבים. איך לומדים את זה? כתיב אך תועבת אדוני כל גאווה לב. כתיבתם, לא תביא תועבה אל ביתך. אז רואים שבעצם באותו ביטוי, כן? שלמה המלך משתמש באותו ביטוי שהתורה אומרת, לא תביא תועבה, עבודה זרה. שלמה המלך במספר משתיים מתייחס לגאווה. ויש אומרים כאילו בעל עריות, הכתיב כי את כל התועבות האלה עשו. יש אומרים כאילו בנה במה, ואמרו כל דם שיש בו גסות הרוח מתמעט, שנאמר, רום הוא מעט ואיננו. וראו לגדעו כאשרה, שנאמר, ורמי הקומה גדועים. ואין עפרון ננער, שם יצילנו, השכנה מיידנת עליו. אמר הקדוש ברוך הוא אינני והוא יכולים לדור בעולם, שמה הגבע אינם יוכל לבב, אותו לא אוכל. ואמרו, הימן די יהיר, אפילו אנשי ביתה לא מתכבש. שנאמר, גבר יהיר ולא נווה, אפילו בנווה שלו. וואי וואי, דברים לא פשוטים, השם יצילנו. הגאווה מביאה די רדיפת כבוד, להסתרר על בני אדם. כולדת המהרה לכוח ועדתו מחמת גאוותו שביקש להתגדל, לקח גדולה שלא ניתנה לו מן השמיים. מתוך כך נכנס למחלוקת, ומן המחלוקת יצאה קנאה ושנאה, כל עמדות פחותות מאוד, כאשר יתבאר בעזרת השם. סוף דבר, כל המתקשט את גופו כדי להתגאות, על ידי שוכח השם ברוך הוא, לא יחוש על המצוות, וירדוף אחר מעשים טובים, כי כל כוונתו על עצמו לקשט גופו הקלה של אחריתו רימה, והמקשט גופו הוא קרוב לזימה, כי יתראה לפני השם נשא חן ביניהם, מתוך כך יתקרב לזה ועבוד לשחוק וקלות ראש. היא גם האישה מתקשט לפני האנשים, בזה מדלקת ליבם, מוכנסת אירום בליבם, וזה עונשה גדול מאוד, שנותן מרשה לפני רבים, ולאסור לנו להסתכל בבגדי צבעונים של אנשים שטוחים בכותל, אפילו כשאינה מנובשת בהן, כל שכן שיש עונש גדול אישה מתקשט לפני אנשים ומסתכלים בה. ועוד הגאווה מביאה לידי תאווה, כמתגאה ליבו רחב ומתאווה לכל דבר. ותאווה היא המידה הרעה שבכל המידות, כי יתאווה מחמת גאוותו, להתלבש בגדים יקרים, ולבנות פלטרים גדולים, ולאכול מאכלים טובים, כי המתגאה לעולם לדברים גבוהים יחמוד. אולי אינו משיג ידו לדברים, אלא מתוך כך יבוא לידי גניבה וגזלה, כי מתגאה ליבו חומד ורחב. כיס להתעשן עליו ולשמח בחלקו, כי מעט בין מה שיש לו לסוכות וצרות תאוות גאוותו. ועוד הגאווה גורמת שלא יסבלן, לסבול על הבריות, ואין צריך להרחיב בחיטת משנה סלה, כי ידעו לכל. וכולי, בקיצור, אומר הרוחות צדיקים, נותן לנו פה פירוט של דברים שבעצם הגאווה מולידה, ההשלכות שלה. באמת זה מובן למה היא כל כך שנואה לפני השם. כן, בישוש כל המידות הרעות, כי בעצם האדם שהוא מתגאה הוא בעצם לא זוכר את השם, הוא לא שם את הקדוש ברוך הוא לפניו. הוא לא עובד את השם, הוא עובד את עצמו. למה כן, למה חזר משווים את בעל הגאווה לעובד עבודה זרה? כי בעצם הוא עובד את עצמו. כן? יש כזה ביטוח. הוא מדבר חריפות, הפוך הפוך. זה שם רבי מקוץ. שאם אדם ככה מערכים אותו וזה, כן, מציעים לו איזה עוגה. אז הוא מאוד רוצה את העוגה. לא בכבוד שלי. אז אם הוא לא לוקח את העוגה, הוא בעצם מקריב את העוגה לעבודה זרה. ככה. הוא רוצה, אבל הגאווה שלו לא נותנת לו. אז הוא מקריב את העוגה לצורך. אז צריך פה הרבה תפילה להינצל מהגאווה. מה? אם זה כבוד, כי זה משהו שפחים, אז ככה זה... השאלה באיזה מקום האדם עושה. אם זה מקום חיצוני, כי האדם רוצה נכון. זה הרבה מקום, נכון.
כן, לא. עכשיו, זה הפסקה הבאה, נעשה את זה מחר, וזאת השם, זה הגאווה הטובה. עכשיו יש לנו יום של ביטוי. ואנחנו מה? בעזרת השם יד אריך צדיקות של בריך, השם יעזור לנו ויזכנו בעזרת השם. עד כאן, מחול סדיחתין, שער הגאווה. יש את פרח. בהתחלה. חזק ואמץ.